נרות חנוכה, זה יום שהוא יום של ישועות מעל הטבע, הוא מתחיל בלילה בעזרת השם, צאת הכוכבים, מסתיים מחר בשקיעת החמה. אומר הבעל שם טוב הקדוש שבכל ימי החנוכה מתגלה האור הגנוז, שהוא אורו של משיח, משיח זה ראשי תיבות, 8 ימים נרות חנוכה אנחנו מדליקים, בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יאיר עלינו, והיום הזה, זאת חנוכה, זה היום שהוא מיוחד מכל השמונה ימים של חנוכה. ולמה הוא נקרא זאת חנוכה? כי אנחנו כאילו מצביעים עליו ואומרים זאת חנוכה, זה היום הכי חשוב בחנוכה. אומר הישמח ישראל, מה זה זאת חנוכה? שאפשר להראות באצבע את הניסים שפועלים ביום הזה. ועוד יום, עוד זאת חנוכה, זה יום החיתום הסופי של הדין. זה יום מיוחד שניתן לשנות את מה שנכתב בהושענא רבה ולפעול בו ניסים וישועות. מה אנחנו רואים מכאן? רואים כמה חסדי השם ורחמיו מרובים עלינו, שדווקא היום השמיני, שזה נקרא היום שהוא מעל הטבע, בו נחתם הדין, כדי שאדם יוכל לזכות בו לישועות, כי זה יום שהוא מעל הטבע. אז הוא מקבל את הכל גם בבחינת חנינה, גם אם לא מגיע לו. מעל מה שגם אם לא מגיע לו, ומעל כל היגיון וטבע. ורבי ישראל מרוז'ין כותב שמה שצדיקים יכולים לפעול מהשם יתברך בראש השנה ויום הכיפורים, יכול כל יהודי לפעול בזאת חנוכה. בזאת חנוכה כל יהודי יכול לפעול ישועות, כמו צדיק הדור. מי ירצה לוותר על רחמי שמיים, על ניסים וישועות, שאתה בעצמך יכול להביא לעצמך בלי לבקש מאף אחד. יותר מזה, יש דברים שהם תלויים במעשים של האדם, ויש דברים שהם לא תלויים במעשים, אלא זה מזל שניתן לו משמיים, לא יעזור כלום. וזה מזל שהוא נולד איתו. ורבותינו אמרו שבני חיי ומזונה, לא בזכותה תליה מילתה, אלא במזלה. בנים, פרנסה, בריאות, זה לא תלוי במעשים שלך, זה מה שנגזר עליך מלמעלה, זה במזל שלך. המספר 8 הוא מעל הטבע. 7 זה טבע, 8 זה מעל הטבע. ולכן 8 הוא מעל המזל של האדם. ולכן ביום הזה האדם יכול לשנות את המזל שהוא נולד איתו, והוא יכול לקבל ישועות שהוא מבקש מעל הטבע. לא נגזר לו ילדים, יכול לקבל ילדים. פרנסה לא טובה, יכול לקבל פרנסה. בריאות לא טובה, יכול לקבל בריאות. ואומר הבעל שם טוב הקדוש שאדם נכתב בראש השנה, נחתם ביום הכיפורים, ביום השנה רבה זה נקרא החיתום האחרון, החיתום הסופי. אבל יש עוד יום מיוחד, ככה אומר הבעל שם טוב הקדוש. הקדוש ברוך הוא כמה שהוא רחום וחנון, הוא נותן לאדם עוד הזדמנות נוספת לתקן את המעשים שלו. ובשמיים יש יד שנשארת פתוחה, מראש חודש אלול עד יום השמיני של חנוכה, זאת חנוכה בבחינת ימינך פשוטה לקבל שווים. לא השפקת באלול, לא הספקת בראש השנה, לא בתשרי, לא ביום הכיפורים, גם לא בהושענא רבה. בורא עולם אומר, הנה יש לך את היום השמיני של חנוכה, תפוס אותו בשתי ידיים. וחנוכה זה מלשון חנינה. ביום הזה ניתן לקבל חנינה במתנת חינם, אפשר לקבל דברים גם אם אתה לא ראוי. רק צריך להתפלל, לבקש, לעשות חשבון נפש, לראות במה אפשר להתקדם השנה בעבודת השם, להתחרט על העבר, לקבל לעתיד. ואבני יששכר אומר שבחנוכה, הרי היוונים גזרו על שלושה דברים עיקריים, שמירת שבת, קידוש החודש וברית מילה. והדברים האלה הם מעידים על הישועות שניתן לפעול במיוחד ביום הזה. כי בתוך 8 ימי החנוכה היה לנו גם שבת וגם ראש חודש, ככה שזכינו לשמור שבת ולקדש את החודש ולהגיע ליום השמיני, שהיום השמיני הוא הגדול מכולם. והיום השמיני של זאת חנוכה, 8, מה הוא תמיד מזכיר לנו? ברית מילה, שהיא נעשית ביום השמיני. ולכן היום הזה הוא מסוגל במיוחד לתפילה על פרי בטן. ובני יששכר כותב, ואני קורא לכם את הלשון, בחנוכה יש מקום לעורר פקודת העקרים והעקרות, כי אין ראש השנה. הנה לדעתי עיקר העניין, עיקר הסגולה ביום האחרון, הנקרא בפי כל זאת חנוכה. ככה כתב אבני יששכר, ובא אדמו"ר מרוז'ין, ואומר, יש לי ראיה מהפסוק למה שאמר אבני יששכר. דוד המלך בספר תהילים, מזמור פי, הוא אומר, אלוהים צבאות שוב נע בית משמיים וראה ופקוד גפן זאת. ופקוד גפן זאת. אז מפה אנחנו רואים שגם העקרות הן יכולות להיפקד ביום הזה מעל הטבע. לקרוא את המזמור הזה מחר מזמור פי בספר תהילים. עוד, הזוהר הקדוש בפרשת במדבר אומר שהמנורה בבית המקדש היא הייתה כדוגמת השופר. ולכן, כמו שהשופר מעורר רחמים ומבטל את הדין בראש השנה, ככה גם הדלקת החנוכיה היא פותחת לאדם שערי רחמים ושערי שמיים. וכמו שבראש השנה, הרי כשאנחנו תוקעים בשופר, הקדוש ברוך הוא זז מכיסא הדין לכיסא הרחמים. ככה שאתה מדליק מנורה, גם אם יש דין, זה הופך לרחמים. וכמו שבראש השנה מבקשים על הפרנסה בתפילת ערבית ובמוסף, ככה גם יש לבקש רחמים ופרנסה דווקא בזאת חנוכה. ממש בסוף, בחותמת. עוד כותב רבי פנחס מקוריץ, מאיפה אנחנו רואים שהיום הזה הוא מסוגל הרבה לפרנסה טובה? יש, אנחנו קוראים כל יום ויברך דוד. ובתוך ויברך דוד בתפילה אנחנו רואים לך השם הגדולה, הגבורה, התהילה והתפארת. יש שם 8 שבחים. הגדולה זה הראשון, והשבח השמיני זה והעושר.
והעושר והכבוד מלפניך. אז זה היום השמיני של חנוכה, זאת חנוכה, שאפשר לזכות ביום הזה לשפע רב של פרנסה ועשירות. ככה כותב רבי פנחס מקוריץ, וזאת החנוכה, זה היום השמיני שחותם את ימי החנוכה, בדיוק כמו שתפילת הנעילה חותמת את יום הכיפורים, והושענא רבה חותמת חג הסוכות. אז זה היום שחותם את חג החנוכה. תראו איזה גדול היום הזה שנקרא זאת חנוכה. וידוע שמה, מה אכפת לי אם הוא חותם? הכל הולך אחר החיתום. ככה לימדו אותנו רבותינו. הכל הולך אחר החיתום. ולכן זה יום סגולי לפרנסה בקלות ובשפע, וכדאי להתפלל על זה. ועוד, בזאת חנוכה, בגלל שנמצאים שם כל הכוחות של חנוכה, לכן ראוי לאמץ את הכוחות שלנו, לברך יותר בכוונה מהרגיל ברכת המזון, ויותר לכוון בברכת השנים, שזה הברכה התשיעית בתפילת 18. ברך עלינו לכוון יותר בברכת השנים, ובעזרת השם ככה אנחנו נזכה לישועה ברפואה וברוחניות. עוד, תראו שבזאת חנוכה, יש גם סגולה לרפואה מעל הטבע. אומר הנתיבות שלום, בשמו של הרבי הקדוש רבי משה מקוברין, הזקוק לרפואה יכול לפעול בחנוכה. והוא מסביר את הדבר ככה, מי שאין לו שום אפשרות להתרפא באופן טבעי, אמרו לרופאים, זהו, חס להלך, לא יעזור רק לא, אמרנו, זה ככה וככה נשאר לך. בחנוכה הוא יכול לפעול מכוח ההנהגה העליונה, של איזה הנהגה העליונה, והנה השם ניצב עליו, שהכהנים המשיכו אותה מהימים ההם לזמן הזה, כי בימי החנוכה יש את ההנהגה העליונה, ויכולים לפעול בהם ישועות מעל הטבע. גם ברפואה, גם אם בן אדם צריך רפואה, יכול לפעול מעל הטבע. ככה אומרים לנו רבותינו. והוא ממשיך להסביר שאותו הדבר לא רק בעניינים גשמיים, אלא גם בעניינים רוחניים. כשאדם מקבל על עצמו התחזקות ברוחניות, כי הוא רוצה לעלות ולהתעלות בדרך התורה, לפעמים, למרות הרצון הטוב שלו, הוא רוצה מאוד, הוא לא מצליח. אבל. למה הוא לא מצליח? כי ההתחזקות שהוא רוצה להשיג היא מנוגדת לטבע שלו. אז קשה לו מאוד לעשות את זה, ולכן אין לו מספיק כוח להכניע את היצר שלו. ומה הפתרון? הפתרון ישועה שיכול לקבל בימי החנוכה, בזאת חנוכה שהוא מעל הטבע. זה מעל הטבע שלך גם, אתה יכול להשיג את זה. הכנעת המידות הקשות היא למעלה מהטבע, זה דבר שהוא קשה. להכניע את המידות שלך, דבר שהוא קשה. כותב רבי ישראל מסלנטר, יותר קל לסיים את השעס מאשר לתקן מידה אחת שלך. בחנוכה אתה יכול, אתה יכול להצליח לפעול בזה, כי חנוכה הוא למעלה מהטבע. חנוכה הוא למעלה מהטבע. הרבי מקוצק אומר שזאת חנוכה מסוגל לבטל מהאדם את הדבר שנקרא כוח המדמה. מה זה כוח המדמה? זה הכוח של הדמיון, שהוא מטעה והוא משקר לאדם. ועל ידי זה, מה הוא עושה? הוא מבטל לו את השיקול דעת האמיתית שלו. וביום הזה אדם יכול להתפלל לקבל את העצות הנכונות שיטיבו עמו. אנחנו מבולבלים, בפרט בדור הזה, מאוד מבולבלים. בזאת חנוכה אתה יכול להתפלל לבטל את הכוח הזה שמבלבל אותנו כדי שתקבל מבורא עולם את העצות הטובות והנכונות. ואומר החידה הקדוש, והוא מבטיח שמי שבוכה מול הנרות עד ששלהבת של הנרות מרוב בכי היא כבר נראית לו מטושטשת, הוא רואה את השלהבת של הנרות מטושטשת, ובפרט בזאת חנוכה שיש לנו את כל הנרות, ואז הוא רואה כאילו כל הנרות מחוברים בחיבור אחד בלהבה אחת מהבכי שלו, הוא מבטיח, ככה מבטיח החידה הקדוש, שיזכה לישועות. ככה אומר החידה הקדוש. וקבעו שמונת ימי חנוכה להודות ולהלל. טוב להודות לקדוש ברוך הוא לרחמים והחסדים, שהוא משפיע עלינו בשפע אינסופי ובלי גבול, מתי? בזמן הזה. בזמן הזה, קדוש ברוך הוא יעשה לאדם ניסים, כי הימים האלה נקבעו לדורות ולעולמים. וכשבן אדם אומר תודה לקדוש ברוך הוא, והוא אומר את זה תוך כדי שמחה, אז נכנס בו שמחה, והוא בונה כלי, שהיא תכניס בו שמחה והודעה למשך כל השנה כולה ולא רק בחנוכה, ואז יהיה לו קל במהלך השנה גם להודות וגם לקבל. והימים האלה מסוגלים להביא לאדם אור גדול שיעיר ויכול למלא את כל החסר או כל החשוך שלו, כל דבר שנראה לו לא טוב מעל הטבע. הרי הקדוש אומר שבימי החנוכה תמונים אורות נשגבים שבכוחם להעיר בנפש של האדם ולתאר ולנקות אותה. ומתי הישועה מתחילה? ממש ברגע זה. כשאדם, אומר רבי נחמן מברסלב, כשאדם מדליק את נרות החנוכה, הוא מכניס את האור אצלו לבית שלו ממש. ובפרט בזאת חנוכה. למה? כותב רבי נחמן בליקוטי הלכות, כי ישועת השם כהרף עין. וכבר עכשיו צריך להתחיל להרגיש איך אור החנוכה מתחיל להאיר את הנשמה שלו. ועל ידי זה אנחנו נזכה לישועות. ולסיום, צריך להזכיר שהיום השמיני של זאת חנוכה, מונהגת בעולם מידת אדון הנפלאות. אנחנו קוראים בתפילה לאל ברוך נעימות איתנו, למלך אל חי וקיים. זה מירות יומר ודשמר, כי הוא לבדו מרום וקדוש. ואז יש לנו פועל גבורות, עושה חדשות, בעל מלחמות, זורע צדקות, מצביע רשועות, מורה רפואות, נורא תהילות, והשמיני מה זה? השמיני זה אדון הנפלאות.
כל מילה שם זה כנגד יום אחד בחנוכה. אדון הנפלאות זה כנגד היום השמיני של חנוכה. ומה זה אדון הנפלאות? אדון הנפלאות זה נון פלאות. זה משער החמישים. מהשער החמישים, שזה השער הכי גבוה שבשמיים. לכן אדון הנפלאות זה הדבר הכי גדול שיש. נפלאות זה נון פלאות. ועל זה אמר דוד המלך בספר תהילים, מעת השם היית הזאת היא נפלאת בעינינו. מעת השם היית הזאת, הוא נתן לנו את הזאת, זה החנוכה, שזה יום נפלט. מה זה נפלא? נון פלאות. יום שיש בו נון פלאות של אדון הנפלאות, שאפשר לעשות הרבה הרבה מעל הטבע. דוד המלך רמז לזה בספר תהילים, מעת השם היית הזאת, זאת זה זאת חנוכה, היא נפלט, נפלט, נון פלאות, אדון הנפלאות. ועל זה גם רומז הקדוש ברוך הוא, בספר מלאכי כתוב, ובחנון הנה, מתי? ובחנון הנה בזאת. מה זה בזאת? בזאת חנוכה. ותראו אם אני לא אפתח לכם את ארובות השמיים והריקותי לכם ברכה עד בלידי. ביום השמיני של חנוכה. לכן ביום הזה אפשר לבקש מהקדוש ברוך הוא כל בקשה. לישוע, לפואה, לפרנסה, לזרע קודש, לכל מה שבן אדם צריך. גם בקשה שהיא נראית לנו מעל הטבע. למה? כי הקדוש ברוך הוא זה אדון הנפלאות. ומרוב שהוא אוהב את עם ישראל, הוא עושה ביום הזה ניסים ונפלאות לכל עם ישראל. וזה מה שדוד המלך אומר בספר תהילים. בזאת ידעתי כי חפשת בי, כי לא יריע אויבי עליי. מה זה בזאת? בזאת זה חנוכה. מה ידעתי? אנחנו רואים ויודעים שהחפץ של הקדוש ברוך הוא והאהבה שלו לבנים שלו, כי לא יריע אויבי עליי. שלא יריע שום אויב על הבנים של הקדוש ברוך הוא. אויב יכול לבוא בכל מיני צורות, בצורות של פרנסה, בצורות של ילדים, בצורות של אישה, ותמיד הקדוש ברוך הוא יושיע אותו. מתי? בזאת. בזאת ביום השמיני של חנוכה ידעתי, כי חפצת בי, כי אתה אוהב אותי, ולא יריע שום אויב שבעולם עליי. והשפת אמת אומר שהיום השמיני של חנוכה זה כמו יום של שמחת תורה. וביום של שמחת תורה, מה אנחנו אומרים? שהקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, למה יש יום שמיני? חגגנו שבעה ימים של סוכות, אלא אומר הקדוש ברוך הוא, קשה עליי פרידתכם. הייתי איתכם כל כך הרבה זמן, כל חודש אלול, כל חודש תשרי, עכשיו אני קשה לי ללכת, שבעה ימים הקרבתם קורבנות ל-70 אומות העולם, עכשיו אני רוצה איתכם לבד. אומר השפת אמת, אותו דבר ביום השמיני של חנוכה, הקדוש ברוך הוא אומר, קשה עליי פרידתכם, קשה לי לעזוב אתכם, הנה זה הסוף של הימים הנוראים, קשה עליי פרידתכם. נו, אז מה זה אומר? אז רבי אלימלך מליז'נסק כותב שזה כמו מלך. מלך שירד אל העם והלך והסתובב בכל הערים ואמר להם עכשיו אני מגיע למדינות, אני בא לבקר את כולם ויש את היום האחרון שהוא צריך לעזוב את המדינה ולחזור הביתה והיום הזה הוא יום גדול וכל מה שיבקשו ממנו יתקבל בעולם וזה הנר של חנוכה שזה היום השמיני מבחינת קשה עליי פרידתכם לכן צריך לנצל את היום הקדוש הזה ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא ימתיק לנו את כל הדינים ויהפוך אותם לחסדים לנצל את היום הזה לתפילות ולדברים שבדברים